שלום לכם, כמעט 3:00 PM, יום גשום במיוחד, אנחנו שרון ואורי, והנה הנושאים שנעסוק בהם היום. נתניהו מתראיין לא אצלנו, בראיון מיוחד ל-CNN, הוא מדבר על הרפורמה המשפטית, האיום האיראני ויחסי ארצות הברית ישראל. רעיון חדש בקואליציה, היזם חבר הכנסת שמחה רוטמן, חוק שיגביל את זכות השביתה במקומות חיוניים. השר איתמר בן גביר לא ממהר בעניין הוויזות לארצות הברית, מבקש לבדוק את האישור לפלסטינים בעלי אזרחות אמריקנית להגיע לישראל. וגם זה, עושים כבוד לאנשים מאחורי המצלמה בתעשיית הסרטים, פרס מיוחד יוענק להם ביום שישי, שיש קולר וצחי נוי יהיו באולפן, והנה אנחנו מתחילים. שלום לכם. תגיד גם שלום למערטה שמצטרף. שלום למערטה ברוך שי. מה שלומך? מעולה. היה לך גשם בדרך? כן, מלא גשם. מלא גשם, נכון? איזה כיף שחור פה. זה נפסק מחר, אני מבינה. נפסק וחוזר והולך וחוזר. מה שבטוח יש לי תירוץ לא לעשות ספורט. האמת, וואי. לא רוצה בכלל לפתוח את הנקודה הקודמת הזאת. בוא נהנה קצת, נו, מזג האוויר, שרון. סוף סוף יש תמונות. סוף סוף אפשר לפתוח עם מזג האוויר. בדיוק, שזרימה בנחלים. בוא נכין הבניאס, נכון, בוא נראה את הבניאס, תראו את זה. תראו, איזה יופי. האמת ששם תמיד יש זרימה, אבל כשיש גשם גם, זרימה הופכת להיות הרבה יותר חזקה, וזה אין, חגיגה. רק תזכיר שזה מגיע רק בתחילת פברואר, כן? זה מפל סער שהחל רק היום. לזרום לראשונה, כלומר רק היום התחלנו לראות את התמונות המדהימות האלה של מפל סער בגולן. תכף נראית חוף דור. שזה גם חגיגה, אתה יודע. סוער מאוד, כן, ממש, הנה. סוער זה, יורד שם גשם חזק מאוד, אני יודע את זה מהבן שלי שגר שם בסביבה, אז יורד שם גשם חזק, אבל זה החוף, זה תמיד נורא יפה לראות. אני מת על סערה, גלים ביום חוף, ככה זה יליד יפו. כן. הנה התנור. זה מפל התנור, שזה גם חגיגה גדולה. כדאי לציין גם את הרוחות המאוד חזקות שמנשבות היום. רוחות בתל אביב היו כמעט באופן קבוע של 50 קילומטר בשעה, 40-50 קילומטר בשעה, שזה רוחות חזקות, ומדי פעם היו משאבים, למשל באיתמר, בשומרון, היה משאבים של, של כמעט 100 קילומטר בשעה, רוחות ממש ממש חזקות, אז זה גם משהו שמלווה אותנו. אז שאלה אותך מערית בתחילת התוכנית, את אומרת, זה הולך ובא, כן? זאת אומרת, אנחנו עכשיו נכנסים לתקופה של חורף. נכנסנו לרצף של כמה ימים, אוקיי, מחר יחלה, שישי יתחזק שוב פעם אחר הצהריים, שבת, נכון לעכשיו, נראה כמו יום גשום, ראשון נחלש, מתחזק בלילה, שני שוב גשם. בקיצור, החורף כאן בשביל להישאר, לפחות בשלב הזה. סוף סוף יש חורף. כן, כן, חגיגה. טוב, זה היה נחמד, שרון. היה ממש נחמד לדבר על מזג האוויר, מה לעשות. עכשיו נגיע לדברים האמיתיים. החיים עצמם, מה שנקרא. גילי כהן, כתבתנו המדינית, באולפן שלנו בתל אביב, שלום. אהלן, גילי. שלום, שלום. אז נתחיל עם הביקור של נשיא צ'אד, נכון, שמבקר בישראל. נכון, מחמד דבי הוא נשיא צ'אד, בנו של אידריס דבי, שהיה נשיא צ'אד בעבר, והוא למעשה זה שמסד את היחסים והחזיר את היחסים בין צ'אד לבין ישראל, ואנחנו רואים ממש על המסך את התמונות מביקורו של מחמד דבי בישראל, ביקור עליו פרסמנו ביומן הבוקר ברשת ב', ומה שמעניין בביקור הזה זה כמה דברים. קודם כל, ראינו קודם לכן, אולי נוכל תכף לראות שוב, את התמונות של ראש המוסד, דדי ברנע, שהוא למעשה האיש שקיבל את פניו של נשיא צ'אד ממש כאשר מטוסו הגיע ארצה אתמול בשעת ערב, והביקור הזה מתקיים בצל הניסיון הישראלי לחדש את היחסים עם מדינות נוספות. בשנת 2019 צ'אד וישראל הכריזו רשמית במהלך ביקור של ראש הממשלה נתניהו על כך שהן מחדשות את היחסים. מחר, כך הודיע היום נתניהו, צפויה צ'אד לפתוח שגרירות בישראל. זו הפעם הראשונה שצ'אד פותחת שגרירות בישראל. וצריך לומר ביושר, הייתי בצ'אד ב-2019 עם ראש הממשלה נתניהו, ביקור חטוף למדי, לא מדינה עם משאבים בלתי מוגבלים, מדינה שזקוקה לסיוע כלכלי, וזה בעיקר מה שישראל עושה בשנים האחרונות, גם סיוע מטעם סוכנות משאב הישראלית, סוכנות הסיוע של משרד החוץ הישראלי. יש בסך הכל לצ'אד 30 שגרירויות
ברחבי העולם, כך שלא מדובר פה באיזושהי, אתם יודעים, נוכחות נרחבת של דיפלומטים צ'אדים ברחבי העולם, אבל זה קשר שחשוב לישראל לקדם אותו. צ'אד מדינה מוסלמית, כן. ולכן גם ראש המוסד, גם ראש הממשלה, גם שר החוץ, כולם מברכים על המהלך הזה, ומנסים בכך לאותת לעוד מדינות באזור לחדש את היחסים, בהודעה יחסית חריגה של המוסד. מצוטט שם ראש המוסד דדי ברנע, כמי שאומר שהוא קורא למדינות נוספות לקחת השראה מצ'אד. ואם אתם צריכים ככה אנקדוטה קטנה, בסדרת הכתבות שעשיתי, סודות השלום, שדיברה על הנורמליזציה בין ישראל ובין מדינות הסכמי אברהם, איש הקשר של ישראל למדינות הללו, מעוז, היום כבר אפשר לומר רונן לוי, מנכ״ל משרד החוץ, כן. אמר לי, צ'אד הייתה הראשונה, צ'אד הייתה יריית הפתיחה של הנורמליזציה. אז הנה ביקור נוסף, אגב גם אביו של מחמד דבי ביקר בישראל, אפילו עוד לפני חידוש היחסים. אז אולי זה באמת פתח לבאות, נקווה שכך. גילי, רעיון של ראש הממשלה ל-CNN, נכון? נכון, ראש הממשלה נתניהו מתראיין רק לתקשורת זרה, בעת הזו, בריאיון הלילה שלו ל-CNN, לג'ייק טאפר, שהגיע ארצה כדי לקיים את הריאיון הזה, הוא מתקיים זמן קצר אחרי עזיבתו של שר החוץ האמריקני בלינקן את ישראל. נתניהו מתייחס לכל הנושאים שעל הפרק, אומר משפט מורכב, תכף נשמע אותו במלואו, בנוגע לשאלה אם ישראל היא זו שאחראית לאותה פעילות המיוחסת לה באיספהאן, תקיפה של רחפנים על מתקן איראני של התעשייה הצבאית האיראנית. אומר מצד אחד שהוא לא מתכוון לאשר או להכחיש, אבל בהמשך הרעיון גם אומר משפט שקצת מגלה טפח על פי פרסומים זרים, כמובן, בואו נשמע. Did Israel carry out this strike in Iran over the weekend? I never talk about specific operations, with the exception, I think, of our raid on Iran's secret nuclear archive. And every time some explosion takes place in the Middle East, you know, Israel is blamed or given responsibility. Sometimes we are, sometimes we're not. But I will say that there is, you're right, there is an overriding mission that I have. תמיד יש מין חיוך כזה שובב על הפנים של נתניהו כשהוא מדבר על תקיפות בעיראק. כן, ובהמשך הרעיון הוא גם אומר שישראל פועלת נגד תעשיית הנשק האיראנית, נגד ההתקדמות של איראן בסוגיה הזו, גם כלפי מה שאיראן מחמשת את הרוסים במסגרת המלחמה באוקראינה. במילים אחרות אומר, ישראל גם פועלת נגד מה שאיראן מייצאת לרוסיה במסגרת המלחמה באוקראינה. אגב, אנקדוטה, נדמה לי, החלקים הרעיון הזה אפילו הופצו על ידי משרד החוץ לשגרירויות ישראל בעולם, כדי שיוכלו לדבר, להבנתי, בדיוק על הקטעים הללו, על המאבק באיראן, על הקשר בין איראן לבין רוסיה בעת הזו. זו סוגיה שמעניינת לא רק את ישראל, לא רק את CNN, אלא את כל העולם המערבי. גם הרפורמה המשפטית עלתה. גם הרפורמה המשפטית עלתה. תשובות של נתניהו לשאלות שהציג לו המראיין ג'ייק טאפר מטעם CNN, מנסה להסביר ולומר את מה שהוא אומר גם בפגישות עם דיפלומטים זרים, ידיו על ההגה. בואו נשמע את תשובתו. You need the balance between three branches of government, okay? In Israel, that balance has been thrown askew. And you have one branch, huge branch, a trunk, a tree trunk, the judiciary, basically overcoming and arrogating to itself the powers of the legislative and the government. כן, אז אלו דבריו של נתניהו בהיבט הזה. סוגיה מרכזית שעלתה במהלך כל הפגישות של בלינקן, שר החוץ האמריקני בישראל, גם של בכירים אמריקנים נוספים. ועוד נקודה אחרונה, הקלטות שהביא מיכאל שמש, כתבנו, של סמוטריץ' שמדבר על עצמו כמי שגזען, הומופוב, תיאור של סמוטריץ', כן, לא שלי, הגיעו גם ל-CNN, והוא נשאל על כך על ידי, כלומר, נתניהו נשאל על ההקלטות הללו, ובכלל על הקואליציה של נתניהו. בואו נשמע את שישיב. סמוטריץ' just called himself a fascist homophobe. Well, a lot of people say a lot of things when they're not in power, and they sort of temper themselves when they get into power, and that's certainly the case here. כן, בוקר. היה גם סיכום של הביקור אתמול, נכון? של בלינקן. נכון, למעשה הרעיון הזה מתקיים בצאתו של בלינקן את ישראל, והסוגיות הללו עלו לדיון בחדר הסגור. גם עניין הקואליציה הזו של נתניהו,
וממה שאני מבינה, גם בחדרים הסגורים, בלינקן אומר לעמיתיו, את הקולות שאנחנו שומעים מתוך הממשלה, אם אתם רוצים צעדים, תעשו את זה בצורה מתונה יותר מהקולות שנשמעים, ברמיזה די ברורה לקולות שנשמעים מהכיוון של בן גביר וסמוטריץ'. להבנתי, שמותיהם לא מועלים על ידי שר החוץ, אבל הכוונה הייתה די ברורה. גם במהלך מסיבת העיתונאים, כשאני שואלת את שר החוץ האמריקני בלינקן, בנוגע לצעדים עליהם החליט הקבינט, על הרחבת התנחלויות, אז הוא אומר, אף צעד לא צריך לקחת, לנקוט בצעדים שעלולים להוסיף דלק לשריפה האזורית. יש חשש מאוד כבד אמריקני מפני הסלמה, בטח כשאנחנו לקראת הרמדאן, ולכן בלינקן גם משאיר פה בישראל עוד בכירים במחלקת המדינה האמריקנית כדי להמשיך ולנהל את השיחות גם עם הצד הישראלי וגם עם הצד הפלסטיני. תודה, תודה גילי, אנחנו מאוד מאוד מודים לך. גילי. אנחנו נוסעים להפסקה, מיד אחריה חבר הכנסת יצחק קרויזר מהעוצמה היהודית ידבר איתנו קצת על הנושאים שהעלתה כתבתנו המדינית. הנה הפסקה. מיד. סליחה, אני חייב לדבר איתך לויקטור גואטה. אמרו לי שיקחו אותו להשתיל ממנו איברים. מה אני יכולה לעזור לך? אתם חייבים לעצור את זה. הוא חי, הוא תקשר איתי, הוא היום בבוקר תקשר איתי. איך אמרת קוראים לך? אבירם קץ. תראה, אמירם, היו לנו מקרים שהספיקו לי לא לספר אחד, אלא לשניים. בעזרת השם, אני אצא לפנסיה, אני גם אכתוב אותם, והם גם יהיו רבי מחר. אני בטוח. אז את תעצרי אותם? אבירם קץ, ראשון, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. אנחנו באותו גיל, לדעתי. כן. אני מתחילה, את ממשיכה. בבקשה. בובי בי בבים בבים בה. בובי בי באו פון פון. אני שתנה מאוד ושמי פלפלת. יש לי כפיצנים, דנת הפיצנים שורבה. והיא עושה לי לפעמים צרות כאלה. אנחנו באותו גיל, התוצאות חזרו. קארפול קריוקי מארחת את נינט טייב, שני ב-10:10 בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. אנחנו לומדים בבית ספר יהודי ערבי, יש יותר סתירה מזה? ערבי יהודי, מי של עקס. זה חממה, אנחנו כמו משפחה. יש פעמים לא מאוד חד כזה. מדרסה, סדרה חדשה, יום שישי אחרי שעה שתיים, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. כן, הנה חזרנו. כבר הצגנו מקודם את מערת ברוך רון, ונגיד שלום גם לגדעון דוקוב, שלום גם לך. שלום, שלום. מקור ראשון, שלום, שלום. טוב, בוא נגיד שלום לחבר הכנסת יצחק קרויזר. עוצמה יהודית נמצא איתנו בכנסת, שלום, שלום אדוני. צהריים טובים, שלום רב. נתחיל איתך מדברים שאמרה כרגע כתבתנו המדינית גילי כהן, וזה, איך נקרא לזה? הוא לא מת על מה שאנחנו הולכים לעשות בשטחים, וגם על מה שאנחנו עושים בירושלים, שר החוץ האמריקני. מה אתה אומר על זה? אני אומר שהערכים המשותפים עם, לישראל ולארצות הברית הם ערכים ויסודות עמוקים שקיימים כבר הרבה מאוד שנים מאז קום המדינה, והם ימשיכו להיות כך גם בעוד שנים רבות. אנחנו מכבדים ומעריכים מאוד את ארצות הברית, אבל בסופו של דבר מי שקובע את המדיניות זו ממשלת ישראל וראש הממשלה. אבל הוא רומז ואפילו אומר בצורה די מפורשת, אל תציסו את האזור, אל תעשו את הדברים בצורה קיצונית מדי. אתה לא חושב שיש צדק באמירה שכזאת? לא, אני חושב שאנחנו פתוחים וקשובים לשמוע ביקורת מידידתנו הגדולה, ועדיין בסופו של דבר מי שיקבע את המדיניות הוא ראש ממשלת ישראל, ואנחנו כאן נקבע לעצמנו את המדיניות שלנו, כמובן בהתחשבות במה שארצות הברית מבקשת ופונה אלינו. זה בסדר גמור, ככה ידידות עובדות ומתקשרות. אז מה היא בדיוק המדיניות שלנו? אתה מדבר על המדיניות שלנו שאותה אנחנו הולכים לבצע למרות מזכיר המדינה האמריקני. מהי המדיניות שלנו? תסביר לנו, מה אנחנו הולכים לעשות?
באיזה עניין? יש לממשלה הזאת מדיניות בנושאים רבים. למשל בעניין ההתיישבות. ההתיישבות, אתה שואל את עמדת המפלגה שלנו ואת עמדתי. לא, אולי אתה יודע על מבצעים מתוכננים, מקומות שבהם נוסיף יישובים, דברים מהסוג הזה, דברים פרקטיים. הממשלה הזו היא ממשלה ציונית שמעודדת התיישבות גם ביהודה ושומרון, תעודדת התיישבות בכלל בכל רחבי הארץ, גם בגליל ובנגב, ואנחנו שמחים על כך שהציבור בחר בממשלה הזו, ממשלה שהיא יציבה, היא באה ליישם את המדיניות שלה, ואנחנו, כמו שאמרתי בתחילת הרעיון, אנחנו פתוחים לשמוע גם את הביקורת האמריקאית, וזה בסדר. אז אין לך עדיין רשימה של מקומות, אני מבין, שבהם אנחנו הולכים להתיישב בתקופה הקרובה. לא, אני מקווה שיהיו נקודות חיזוק רבות להתיישבות, גם ביהודה ושומרון, גם בגליל, גם בנגב, אבל אני לא מכיר כרגע מקומות ספציפיים שבהם דנים על השולחן. נקבל כל התיישבות חדשה וחיזוק הריבונות שלנו ברחבי ארץ ישראל בשמחה רבה. חלק מהרעיונות שהצעתם במסגרת הקבינט במוצאי שבת היה לעשות איזשהו עוצר על שואפת, על שכונות אחרות ערביות סביב ירושלים, לעבור בית בית, זה נראה לך משהו שבאמת הוא ישים? זה גם לא מתבצע, נכון לעכשיו. כן, בוודאי. אנחנו דרשנו דברים מאוד ברורים, דרשנו עונש מוות למחבלים, גירוש משפחות מחבלים. יש דברים שהתקבלו ויש דברים שלא. אחד הדברים שבאמת דרשנו ולא התקבלו, זה לייצר איזשהו סגר, עוצר כזה או אחר על שכונות שמהם יוצאים מפגעים. וכן, אני חושב שזה דבר שברור לכולם, לכל אזרחי מדינת ישראל, שמבצע לאיסוף כלי נשק במגזר הערבי חייב להתבצע ובהקדם. זה צריך להתבצע בכל הכפרים, גם ברחבי הארץ, בגליל ובנגב, וגם במזרח ירושלים. דרך אגב, זו דרישה גם של התושבים הערבים, שנמאס להם והם מעשו בטרור המטורף הפלילי שסורר אצלם ברחובות, שילדים בדיר אל אסד שמתנדנדים בנדנדה ונהרגים בגלל ארגוני פשיעה שמחזיקים בכמות מטורפת של כלי נשק, שמדי פעם כלי הנשק האלה באמת משומשים לאירועי טרור כנגד אזרחי מדינת ישראל, וגם משתמשים את ארגוני הפשיעה. אבל זה לא התקפל. ולכן זו דרישה לגיטימית לחלוטין. זה לא התקפל כי כוחות הביטחון אמרו שבאופן שבו אתם מציעים את זה, זה רק להציס את השטח ולא באמת לפעול את הדבר. לא, אני חושב שהשר הוא שר אחראי, הוא בא לעבוד, הוא נכנס למשרד לביטחון לאומי כדי להחזיר את הביטחון והשקט לאזרחי מדינת ישראל. והוא מתייעץ עם כל גורמי המקצוע, גם עם הרמטכ"ל, גם עם המפכ"ל, גם עם ראש הממשלה. ואנחנו מבינים שלא את כל הדרישות שלנו אנחנו נקבל במיידי, אבל אנחנו נחזור ונדרוש אותם ולא נוותר על הפעולות האלה של ניקוי המגזר מכלי הנשק. תגיד, בעניין של הריסות הבתים, כמה מהרשימה שיש בידיכם, אתה חבר המפלגה כמובן של איתמר בן גביר, השר, כמה מהרשימת הבתים הצלחנו להרוס וכמה עוד נשאר לנו? תראה, המשילות שאנחנו דיברנו עליה לא קשורה בהכרח לפיגועים. משילות מתחילה גם באכיפה על חוקי בנייה, ואני שמח על כך שסוף סוף הגיע שר שמיישם מדיניות של משילות וריבונות, שמבצעת גם הריסה של בתים שנבנו בצורה לא חוקית במזרח ירושלים, דבר שכבר לא קרה ממזמן, וגם לא בהיקפים האלו. בכלל, גם הצרת החגיגות, הפסקת החגיגות והצרת תנאים של האסירים הביטחוניים המחבלים שכלואים בבתי הכלא במדינת ישראל, כמו שכבר עודכנתם בסגירת המאפיות, שזה דברים הזויים שהיו להם שם בבתי הכלא לאותם הרוצחים, והדברים האלה מיושמים מיד עם כניסתו של השר לתפקיד, על מנת להחזיר את המשילות והריבונות גם בבתי הכלא, גם בבנייה לא חוקית וגם באיסוף כלי הנשק. מה הבעיה לגבי הוויזות? ככה ממש בקצרה, כולם כבר כל כך מחכים לשלב הזה שנוכל לנסוע לארצות הברית בלי. אני לא חושב שזה איזושהי בעיה. השר אמר שהוא מגבש חוות דעת מקצועית בעניין. שלא יהיה עקב את זה, אתה יודע, זה ירגיז הרבה מאוד ישראלים. אבל מה בדיוק הוא בודק? הוא לא מעכב, הוא מגבש את חוות דעתו בעניין הזה. זה עניין שהוא נוגע, כמו שאתם ציינתם, לכלל אזרחי מדינת ישראל, ולכן צריך לגבש חוות דעת מקצועית, וכשהיא תתגבש, היא תוגש, וגם אתם תעודכנו בתקשורת. טוב, אדוני, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה הזאת, חבר הכנסת יצחק קרויזר, עוצמה יהודית. שלום, שלום ותודה רבה. תודה רבה, המשך יום טוב. תודה, תודה. טוב, גדעון, בוא נתחיל איתך. אין בעייתיות, למשל, עם העניין הזה של שואפת לעבור בבתים, לסגור את זה? הרי כוחות הביטחון בסופו של דבר היו נגד הרעיון הזה של עוצמה יהודית. תראי,
כוחות הביטחון עד היום, בשנים האחרונות, אנחנו רואים שהם תמיד העדיפו את השקט המקומי על פני המבט הרחב. ועכשיו מגיע שר שטיפה מאתגר אותם. בסופו של דבר, זה לא שהוא אומר עכשיו, זה לא נכנס שנכנסו כוחות שריון והתחילו להקיף. לא כל מה שהשר מבקש הוא מקבל, אבל הוא כן מתווה מדיניות שהיא טיפה אחרת, שהיא טיפה אומרת, תקשיבו חבר'ה, על השקט המקומי שאנחנו כל הזמן רוצים, הניסיון לשמור על הסדר הזה, בסוף בהתפוצצויות אנחנו משלמים מחיר מאוד יקר. באמת נראה לך שמה שעניין את כוחות הביטחון בשנים האחרונות, כמו שאתה אומר, זה רק לשמור על השקט המקומי, ולא לטפל בבעיה הרחבה יותר? לצערי כן, ככה זה נראה. אתה אומר שנים אחרונות, זה כמה שנים אחרונות? כולל שנות ליכוד, אין לי שום בעיה להגיד את זה. בוא, היו שנים אחורה, שלא מתבלבלות ימין. לא, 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 אין שום בעיה. בוודאי שלאורך השנים לא היו שרים שמספיק התגרו, כולל שרים, שרי ביטחון, שבוגרי מערכת הביטחון, שהמשיכו את אותו ראש, ושרי ביטחון פנים שלא ניתנו להם סמכויות, ולכן לא התגרו את המערכת. Okay. עכשיו, זה ברור שיש פה איזשהו איזונים שצריך למצוא, אבל אנחנו רואים, הרי ראינו מה היה בפרעות, היה כמויות מטורפות של נשק, שכולם ידעו שהם שם. כן, אני מסכים איתך שזה דמות שונה בנוף. כן. בבקשה. יכול להיות שאם התפקיד בא גם האחריות. היו דיבורים כמו חול. אני חושבת שבסופו של דבר, גם השר הזה מבין שזה מאוד מורכב, שאי אפשר להיכנס בית בית, שצריך לקחת, יש פה שיקולים הרבה יותר רחבים. את חושבת שהוא מבין? כי הוא ממשיך לדרוש את אותם דברים. אני חושבת שבסוף, בסופו של דבר, השר לביטחון פנים מתעסק בוויזה, מתעסק בתארים הפלסטינים, ולא באמת פותר את הבעיה הביטחונית והביטחון האישי, שלשמה הוא נבחר ו... זו הייתה הצהרת בחירות שלו. אני חושב שהוא עומד מול ספינה מאוד גדולה, שכרגיל, מזיזים אותה לאט לאט, הוא מנסה למשוך לכיוון מסוים. ואני חושב שאנחנו, שוב, רואים ניצנים, המבחן עוד לא, ברור גם לא שהוא עוד לא עמד במבחן, המבחן יהיה בעוד שנה, שנתיים, לראות האם באמת חל שינוי. החרמה של הוויזה והתארים, ובואו נחרים גם את הספרי הלימוד של הפלסטינים, זה לא ימנע טרור בסוף. בשביל למנוע טרור, צריך לעשות מהלכים הרבה יותר אמיצים ורחבים. אני מאמינה שהוא יאשר את הוויזה בסופו של דבר. חלק מהעניין. הוא לא צריך לאשר. לא צריך לאשר. הוויזה הוא סיפור טכני של השאלה איך פותרים את הסיפור. הוא יכול לאשר או לא לאשר כניסה של פלסטינים. זה הוא יכול. לא, אבל זה תנאי שאמריקאים מציבים. אומרים, אנחנו רוצים שכל אזרח אמריקאי יוכל להיכנס. וזו שאלה של איך מערכת הביטחון מתמודדת מול זה. כן, נכון. בוא נדבר עם זאב קם, כתבנו בכנסת. שלום, שלום, זאב. אהלן, זאב. אהלן, אחר הצהריים טובים. כן. בוא נתחיל עם הפרסום שלך, שהקבינט דן במוצאה לא להכיר בתארים של אוניברסיטאות פלסטיניות. כן, הייתי קורא לזה דיון כזה בשולי, בצידי הקבינט. מי שבהחלט מקדם ומנסה להריץ את היוזמה הזו זה חבר קבינט, שר החקלאות אבי דיכטר, ראש השב"כ כמובן בעברו, והוא מריץ את הנושא הזה מסיבה פשוטה. זה לא העניין של מה הרמה האקדמית של אותם תארים באוניברסיטאות פלסטיניות, זה השאלה בעצם מה סופגים אותם אזרחים ערבים ישראלים שמגיעים לשם מעבר לתחום המקצועי שאותו הם לומדים באותם מוסדות, ושם זה לא סוד. כשאתה לומד בג'נין ובשכם, יש תכנים נוספים שעוסקים בעידוד טרור, בהסתה נגד ישראל ונגד יהודים, ואת החיבור הזה, ולא מדובר אגב באנשים מעטים, מדובר באלפים כל שנה, את החיבור הזה רוצים לנתק אנשים משירות הביטחון, ודיכטר בעניין הזה רוצה לקדם את זה בתוך הקבינט, כאשר בעצם להפסיק את ההכרה של אותם תארים אקדמיים של ערבים ישראלים. זאב, ההיגיון הוא, יפסיקו לאפשר להם לקבל תארים, שם הם לא יוכלו ללמוד שם ולא ייחשפו לחומרים המסיתים, זה ההיגיון. לא, יוכלו ללמוד, אבל זה לא יוכר בישראל, ואז לא תהיה סיבה ללכת ללמוד שם. ולכן ילמדו, ואז ילמדו באוניברסיטאות פה, כן? תראו, אני מניח, ואנחנו יודעים שחלק מהאזרחים הערבים גם נוסעים ללימודים בחול. זה קשור לשכר לימוד, זה קשור לאולי תנאי קבלה, לא פעם שהם גבוהים מדי כאן בישראל, וזה לא פעם גם סוג של אילוץ מבחינתם. לא תמיד זו הבחירה שלהם המועדפת, אלא לא פעם הם נאלצים ללכת למקומות האלה מחוץ לישראל. אז יצטרכו גם למצוא פתרון לאותם אנשים שנאלצו ללכת לשם ללמוד, איך הם יוכלו ללמוד כאן בארץ, בכל זאת, וגם מה שנקרא לא להזדקק
לדבר הזה, אבל צריך להגיד, אני אתן לכם נתון שהוא נתון מדהים בעיניי, שהוא נחשף כאן בכנסת לפני כמה חודשים, שממנו עולה שיותר מ-20% מהמורים במגזר הערבי רכשו את ההשכלה האקדמית שלהם באוניברסיטאות ברשות הפלסטינית. הם אחרי זה באים ומלמדים את ילדי ישראל ממה שהם קיבלו וספגו שם, חוץ מהאלמנטים האקדמיים שהם קיבלו, וכולם מבינים שיש עם זה בעיה. אגב, גם במשרד החינוך מבינים שיש בעיה עם זה. היום שר החינוך קיש, כאן במליאה, נשאל בעניין הזה, הוא אומר, עוד לא גיבשתי את דעתי המקצועית בנושא הזה, אבל יש מי שכבר כן גיבש את הדעה שלו, השר דיכטר מתכוון לדחוף את זה בכל הכוח. כן, בוא נדבר על עוד נושא, וזה סוג של עימות בין יושב ראש ועדת החוקה לנשיאת העליון, נכון? הייתי קורא לזה עוד עימות, בין השניים. אין רגע לעימות, אתה צודק. נכון, אחד מיני רבים. צריך להגיד, מה שהדליק את יושב ראש הוועדה שמחה רוטמן, זה הדיווחים שהיו על כך שבשיחות שקיים הנשיא עם נשיאת בית המשפט העליון, הוא שמע ממנה שהיא מוכנה להיכנס להליך של הידברות, רק אם הדיונים בכנסת, ברפורמה המשפטית, יעצרו כליל. אומר שמחה רוטמן, זו פגיעה משמעותית באיזונים בין הרשויות. לא יכול להיות שיגידו לכנסת, אל תחוקקי, אל תעסקי בדבר שאתה מונה עליו, שאתה אחראית עליו, שזה לחוקק חוקים. והוא בעצם בא ואומר, הנשיאה מוזמנת לכאן, היא מוזמנת לבוא לוועדה, לומר את דבריה כאן במקום הרלוונטי, אנחנו לא נעצור את התהליך. יש לי תחושה, וזה אימור לא קלוש, שלא נראה את הנשיאה חיות מגיעה לדיוני הוועדה, למרות ההזמנה הפומבית שהיא קיבלה היום. תודה רבה. תודה זאב. אנחנו מודים לך על העדכונים מהכנסת, נחזור לפאנל שלנו. בואו נדבר על עוד נושא שעלה, שמי החוק של רוטמן, אני חושב, חוק השביתות, מעריתה, שאומר, אסור לשבות במקומות חיוניים. תשמע, הדמוקרטיה הזו דמוקרטיה מאוד מוזרה. כן. דמוקרטיה שבה אסור להפגין, שאיגודים לא יוכלו לצאת ולהפגין ולשמור על הזכויות שלהם. בכלל, הממשלה הזו מתנהלת באופן שבו מה זה שווה אם אנחנו לא שולטים בו, ואין כאבי בטן לא על קשישים, לא על חולים, לא על זקנים ולא על נשים מוכות. באמת, הכל כשר בשביל לשלוט. הוא הולך גם ראש בראש מול המצביעים שלו בסופו של דבר. הרבה מאוד מהמצביעים של גוש הימין נמצאים בוועדים הגדולים שאנחנו כולם יודעים מי הם. אני מניחה שהם יודעים בדיוק אם הם צריכים לשפוט או לא, ועל מה הם שופטים. אולי הם חוששים לפגיעה עתידית בעבודה שלהם. לא רק שזה זכותם לשפוט, והוא לא יגיד להם אם לשפוט או לא לשפוט, אלא זו חובתם לשפוט. הבעיה זה להפוך את זה לחוק. זו הבעיה. נכון, נכון. מיד שפיטה בחוק היא בעיה, כן, גדעון. זה ביטול ה... קודם כל, באמת, היתרון שיש לשמחה רוטמן, שהמפלגה שלה פחות מושפעת מהוועדים. נכון. זאת אומרת, אנחנו זוכרים את זאת מהסיפור של סמוטריץ' והתחבורה, שבה הוא יכול לעשות משהו רוצה. אבל זה גם סוג של חיסרון, כי יום אחד מישהו יבין שמדובר, גם רוטמן וגם סמוטריץ' שמייצגים חלק מאוד קטן, זה כמות קטנה מאוד של מצביעים, זה לא הקהל העצום שמתיימרים לדבר משמו. אז אני חושב שבהקשר הזה, זה באיזשהו לא נכון. לא נכון. לא נכון, כי דווקא אותם ועדים חזקים, שיש להם עמדות כוח ועמדות השפעה, כי הם מביאים אוטובוס לצורך העניין לפריימריז של מפלגה כזו או אחרת, משתמשים בכוח קטן שיש להם בשביל ליצור הרבה מאוד השפעה. וכשמערז דיברה על דמוקרטיה, ברוב, בארגונים האלה אין, לא קיימת דמוקרטיה. זאת אומרת, הם לא צריכים, לצורך העניין, הם לא צריכים הרי 50% מהעובדים, אלא מספיק להם 30%. אנחנו יודעים מה מצב הבחירות בארגונים האלה. יושבי ראש שנמצאים פעם אחר פעם, שמעבירים תפקיד מאחד לשני עם בחירות שהן לא באמת קיימות, כשהתפקיד עובר, ואז מקיימים בחירות שהן בעצם בסוף בחירות על הנייר. אז בוא נמנע בחוק שיטות. אני חושב, בוא נמנע מהם לשפוט. אני חושב ששמחה הולך פה לאיזשהו מהלך שהוא התחלה של החזרה של דמוקרטיה גם לאזורים האלה. בוא נדבר על לא, אבל זה, אני חייבת רגע להבין את זה, כי המשמעות של החוק הזה, זה אומר שמי למה הוא מחוקק את זה? כי עכשיו מתנגדים לרפורמה המשפטית, הוא לא בעל על קרקע. לא, לא, הסיפור... ואז לבוא ולהגיד, בעצם לא כל אחד יכול לשבות, אז לאנשים אין בכלל אפשרות להביע את המחאה שלהם על מה שקורה. יש, זה קשור באופן עקיף. בסופו של דבר, הסיפור של, אם תסתכלי אחורה, רוטמן עסק בנושא הוועדים כבר מזמן, בנושא גם השקיפות של ההסתדרות, שחסרת שקיפות, אחרונות שמנהלת סכומים מטורפים. אבל המצב הזה לא, אבל המצב, שנייה רגע, אבל לגבי, אבל ביחד, אבל למנוע שביתות זה משהו אחר. לא, אבל יש הבדל אם אתה אדם שובט כעובד על תנאיו, זה דבר שהוא לגיטימי והוא כמובן חייב להיות במדינה דמוקרטית. אבל כשאדם שובט, אבל איך הוא יודע על מה הם שובטים?
אולי הם שובתים בגלל פגיעה טבעית בתנאים שלהם. כל שביתה היא על סכסוך עבודה, צריך להכריז סכסוך עבודה בנושא מסוים. כשאדם שובת על זה, לצורך העניין, בוא נלך לזור הנמלים, כשאומר על עניין ההפרטה, המדינה קיבלה החלטה כלכלית, זה לא קשור לתנאים שלך. יהיה לך פגיעה בתנאים, תתמודד מולם. אתה לא יכול לשבות, לצורך העניין, גם מול הרפורמה המשפטית, אם היא לא פוגעת בתנאים שלך, אז אתה בעצם משתמש בכוח שיש לך, הוא כוח מונופוליסטי, שהוא לא קשור לנושא. עוד מילה אחת על הרעיון של דיכטר, נדמה לי, נכון? של מניעת תוארים לערבים ישראלים או לערבים שלומדים באוניברסיטאות הפלסטיניות. אני לא יודעת, תשמע, אני אומרת, הממשלה הזו אמרה שהיא תילחם בטרור, שיש לה כלים להתמודד עם הסכסוך. דיכטר, ראש אמ"ן לשעבר. אני אומרת, להתעסק בתארים זה לא בדיוק מה שימנע את הטרור. הייתי רוצה באמת שהממשלה הזו, שקמה, הממשלה ימנית על מלא, שהיא באמת תיתן לנו הגנה ותמנע את הטרוריסטים מלבוא ולהתאבד עליהם. אבל נראית, אי אפשר להתעלם ממה שקורה באוניברסיטאות האלה. אנחנו שומעים את זה שוב ושוב. תשמעי. אי אפשר להתעלם מהחינוך במגזר הערבי, כמו שאומר, ברגע 20% מהמורים מגיעים משם. בוודאי שיש הסתה, אגב. זה אנחנו יודעים, זה לא משהו. אני מניחה שהסתה קיימת. אבל הם עדיין יכולים ללמוד ולא, והתואר לא יוכר. זאת אומרת שאת ההסתה הם כבר קיבלו. וחוץ מזה, עיקר ההסתה קורה בכלל ברשת, ברשתות החברתיות. מי שרוצה להגיע לחומרים של ההסתה, מגיע אליהם. ולמנוע מהם ללמוד תארים, לדעתי זה עושה יותר נזק מתועלת. כן, רק לפני שנמשיך, רק ידיעה שאנחנו מקבלים עכשיו, המדינה כנראה תבקש להאריך את, את התשובתה, או לדחות את התשובתה לבגץ בעניין של חאן אל-אחמר, עד חודש יוני. זה כנראה הערכה די צפויה, בוא נגיד ככה. כן, בדרך כלל המדינה מבקשת. מי יודע כמה? השאלה הגדולה כמובן, מה בגץ יענה? כי בגץ כבר אמר פעם אחר פעם, ואמר, הפעם, זאת הפעם האחרונה, הפעם הקודמת, כאשר התבקשה הערכה, השאלה מה בגץ יענה? העניין של פינוי אל אחמר, נושא שיעסיק אותו. הייתי פה לפני שבוע, ועסקנו בזה, אמרתי לכם שאני מאמר שהממשלה הזאת לא תלך לפנות, וזה באמת שאלה מה יעשה בגץ, כי בגץ כבר פעמיים הביע תורת רוחו מחסר ההחלטה. השאלה מה אומר דני דנון על הבקשה של המדינה. בגץ כבר פעמיים הביע תמורת רוחו. יש לי תחושה שלא היה פעם תקדים. הרי אמרנו, מעולם בגץ לא הורה, הוא אישר, אבל הוא אפשר, הוא לא, מעולם לא הורה לפנות יישוב ערבי. אני לא חושב שחדר אחר זה יהיה תקדים. איך זה מסתדר עם הממשלה הזו? בדיוק. ימין מלא על מלא, הולכים והורסים את כל הבתים שיש צו הריסה נגדם, ובזה לא מבין. בן גביר אמר, מיד להיכנס, חוק הוא חוק, וכל מיני כאלה משפטים, והנה המדינה אומרת, רגע, רגע, רגע. אני חושב שאנחנו חוזרים פה למה שהיה פה בהתחלה, הביקור של בלינקן בישראל. בסופו של דבר, אנחנו פה במשוואה מאוד מאוד מוזרה, שבה היהודים מתבקשים לא לבנות, לא להרוס מה שבלתי חוקי, לא להתרחב, והפלסטינים מתבקשים דבר אחד, אל תרצחו אותם בבקשה. זה כאילו, זה המאזן שקיים כיום, ונתניהו כרגע מקבל אותו. אבל בגץ נתן את הלגיטימציה. זה לא נעשה. נכון, וזה לא נעשה אז במשמרת של נתניהו, וזה לא נעשה עכשיו במשמרת של בן גביר וסמוטריץ'. מוקש לא קטן לימין מלא מלא. מוקש לא קטן, הסיפור הזה של חאן אל-אחמר. אני אגב חושב שאין שום טעם לפנות מקום נפלא, שקט, מעט מאוד אנשים. הולך ומתרחב, יושב על כביש אחד בנקודה אסטרטגית של החיבור של ירושלים לאזור השומרון. רגע, לפני שאת אומרת לו, אתה מצטט עכשיו את הדעה של אלה שאומרים לא... אני עשיתי סיורים במקום וראיתי את התרחבות. לא מתרחב וגרוש. מה מתרחב? יש שם בית ספר אחד שעוזר לכל הילדים בסביבה, אין שם אוהלים מסכנים. יש לי חבר שגר מולי, אני מקבל תמונות על בסיס שבועי על התרחבות. סמוך עליי, הייתי שם שבוע שעבר. אם זאת התרחבות... אבל היית גם לפני שנתיים? ונניח שלפני שנתיים היה שני אוהלים פחות. לא היה שני אוהלים פחות, היה הרבה משני אוהלים פחות, ובעוד שנתיים יהיה עוד הרבה יותר. ארבעה ורבע אוהלים פחות. זה עיר שהולכת ונבנית. אבל הם לא רוצים לשנות, הם לא רוצים לשנות. הוא אמר את המילה עיר עכשיו, עיר, לך לך, בוא נעשה סיבוב, בוא ביחד, אתה ואני, נעשה סיבוב, תראה לי את העיר שמתפתחת שם. שנינו תנועת רגבים ואת הארגון שמאל שבחירתך. אבל אני עדיין לא מבין את העניין. למה הם לא מבינים? למה לא מבינים? את ממש לא. גידו, תסביר לי את הרציונל. איך יכול להיות שעדיין לא מפנים? יש לנו את בן גביר, יש לנו את סמוטריץ', יש לנו את נתניהו, יש לנו אישור של בגץ לעניין הזה, וזה לא מפונים. את שמעת את קרויזר אומר כמה פעמים, אנחנו מסיימים את הדרישות שלנו, אנחנו עדיין לא שולטים בממשלה. נכון, יש פה משחק. טוב. הם לגמרי, המצב הזה שבו בסופו של דבר, בוודאי שהם מושכים ימינה,
אבל בסוף נתניהו, הוא לא סתם אמר את זה לאמריקאים, וזה גם נכון. בסוף נתניהו שולט בממשלה הזאת, עם כל מה שהם מנסים לצייר, הוא שולט בממשלה. גם בסיפור המשפטי, את רואה את המשחק העדין, כולם עדיין שם שואלים את עצמם, האם נתניהו ילך עם זה עד הסוף? מראה, אתה רוצה להגיד משהו על העניין של חנה לחמה? פשוט, היית שם? דברים מורכבים, הם מורכבים, ואפשר לדבר לפני בחירות, אבל לא הייתי. לא, אני ממש ממליץ לך לעשות את זה. זה התפספס לה, היא נסעה לתפש וזה התפספס לה. קודם כל מקום, אנשים... זה כזה קטן! תקשיבי, האוכל חבל על הזמן. יש שם סלטים, לא תמציא כאלה דברים בשום... אני אגיד לך, גדעון לא קיבל את קבלת יכול להיות שזה בגלל האוכל ומפנים. לא, אני אומר לכם, חבר'ה, אני גם הצעתי להם, היה לי רעיון מצוין. בואו נהפוך את זה לאתר תיירות, את המקום הזה. כל מי שנוסע לים המלח יעצור שם. מקום נפלא, תרבות בדואית במיטבה. הציעו להם להעתיק את המיקום שלהם טיפה הצידה, כדי שלא יושב על הכביש. לא טיפה הצידה, לעבודיס, שזה לא כל כך טיפה הצידה. בואו, זה... עם קרקעות מסודרות, עם מבנים. כן, בסדר. טוב, בואו נדבר על הסיפור של אבי חימי, שעל הכותרות. איך זה מתיישב עם העניין? יש פה בעצם למעשה שני היבטים. כן, קודם כל אני רוצה להגיד שלא דיברנו עד עכשיו על אבי חימי בתוכנית, כי אנחנו חושבים שבשעה כזאת בצהריים... זה מקביל אותנו בסיום. לא, אבל בכל זאת אנחנו רוצים להגיד מילה, בעיקר על הסיפור המשפטי, ויש כאן בעצם שני היבטים. אחד, עבירה פלילית, עניין ההסכמה או אי-הסכמה, ואחר כך המרות. בסופו של דבר הוא חתם, הוא אומר שהיה לו רומן איתה, הוא חתם המלצה על מישהי שהיה לו יחסים איתה, שזה סוג אחר של עבירה. שזה מראה בעצם את הקושי של הוועדה לבחירת שופטים. על פניו זה נשמע לא טוב, אבל עדיין הבן אדם מתפטר, חזקת החפות עומדת לו, בואו נחכה ונראה מה... לא, אבל אי אפשר לתל את זה ככה, זה רק מראה לנו שהרבה פעמים הוועדה לא נותנת כמו שצריך. חלק מהדברים הוא מודל, לא בפן הפלילי, אבל אני חושב שבאמת אם אנחנו טיפה נרחיב את הפריזמה, כמו שאמרנו, ולא נקרא בנקודה הבעיית של השעות האלה, אני חושב שהנקודה שאנחנו בעצם מבינים שזה מאוד מוזר המצב הזה שבו לשכת עורכי הדין יושבת בוועדה למינוי שופטים. בסופו של דבר, הלשכה עצמה, בבחירות ללשכה, סדר גודל של 30-40% מעורכי הדין. הוא יושב בלשכת עורכי הדין. כן, הוא לא בוועדה. אבל כולם יודעים שההמלצה שלו זה מה שבסוף עושים חברי הוועדה. ולכן הנוכחות הזאת שם של חברי לשכת עורכי הדין בוועדה היא מאוד מוזרה. היא איזשהו משהו היסטורי שנוצר בעבר, אגב, אם אתה רוצה להכניס לי, אז על ידי בגין והימין, שבאמת חיפשו של בן גוריון לא יהיה את הרוב המוחלט, זה נכון, אבל בסוף הזה דבר, כשמסתכלים לפעמים, צריך לתקן דברים שנעשו, ולא ברור מה הלשכה עושה שם. מה שמציע עכשיו לוין, שר המשפטים, ברפורמה, יכול לפתור את העניין הזה. הוא מציע להוציא את נציגי הלשכה, לא נציגים של הלשכה. כן, אבל איזה נציגים יהיו? איזה נציגים יש להם? נציגים שאתה יש לך, שיש לו, למי שממנה אותם, יש לך נציגים שכולנו יודעים שהם היום פה ומחר אנחנו יכולים בעצם בבחירות להחליף אותם. כן, אבל איך אנחנו יכולים באמת למנוע את העניין הזה, שמי שנמצא בתוך הוועדה, אין לו את הנגיעה האישית לאותם אנשים. תמיד יהיה פה משהו שהוא לא לגמרי נקי. זה אכן בלתי נמנע, אהרון ברק קידם את אשתו, אנשים קידמו אחד את השני, זה תמיד קיים בכל העולמות. כולם יודעים שאנחנו בדינה של חבר מביא חבר. גם פוליטיקאים. גם פוליטיקאים. גם פוליטיקאים. ודאי פוליטיקאים. בדיוק. אז איך בהצעה הנוכחית אפשר לצמצם את ההשפעה הזאת? אני מתייש שבאמת אולי השראה מלמה, אולי לקדוש ברוך הוא ימנה, אבל בהנחה שזה אין לנו סנהדרין, אנחנו בסוף שמים שם אנשים, וכשהכי קל זה לשים את נבחרי הציבור, כי את נבחרי הציבור אפשר להחליף. מי שיושב בוועדה בצורה יותר, זאת אומרת, נציגים של השופטים או של לשכת עורכי הדין, אנשים בוועדה לאורך שנים עם איזשהו יציבות, יש להם הרבה יותר כוח. הנציגים הפוליטיים מתחלפים כל כמה זמן, ולכן זה מטבע הדברים אתה ייווצר איזון. זאת אומרת, אלה מושכים לפה, אלה מושכים לפה, ובסוף אתה מקבל משהו יותר סביר. עלתה כאן הסוגיה אם צריך היה לפרסם או לא צריך היה לפרסם, אני חושב שאני עובד מאחורי איילה חסון בעניין הזה לחלוטין, אינפורמציה כזאת חובה לפרסם. פשוט חובה לפרסם, אחר כך דיון. חובה לפרסם, אין שאלה בכלל. לגמרי, צריך לראות את הכל. זה גם מגיע... שזוכה, אנחנו יודעים בברנג'ה לאיזשהו סוג של השפלה. אגב, הוא טוען... הדמות של מי שמביאה שקרים, אנחנו רואים פה סיפור שלה... אני לא אכנס לברוטה של איילה. אני גם הבנתי שהוא טוען לרדיפה פוליטית, כן? גם זה, אני מניחה, יתברר בהמשך. אני לא חושב שיש שולחן עיתונאי שאינפורמציה כזאת מגיעה אליו, והוא לא מפרסם אותה. אין שאלה בכלל. טוב, בואו נדבר על חוק דרעי והניסיון לגרום לכך שבית המשפט לא יוכל להשפיע על מינוי שרים, אריתה. שבית המשפט לא יוכל להשפיע על מינוי שרים. זה עוד צעד בכיוון של באמת כמה שיותר כוח לממשלה, כמה שיותר להחליש את בית המשפט. אנחנו יודעים לאן זה הולך. לא, אבל אולי יש בזה איזשהו גיון. שאומרים, יש לנו את הקבוצה שנבחרה, הם שיחליטו מי השרים אצלם. למה זה צריך להיות איפשהו מקום שבית המשפט יכול להשפיע בעניין הזה?
בית המשפט משפיע ברגע שיש עניינים עם השר, לא באופן פתוח. זאת אומרת, בסוף מי שממנה את השר זה ראש הממשלה. אז למה גדעון, ליצור את השינוי הזה? למה להקים את החוק? הרי בית המשפט לא סתם מתערב בהחלטות, הוא מתערב כשיש פה בעיה אמיתית, כן? זה הרי, שוב, אנחנו חוזרים לעניין של התהליך, זאת אומרת, הרי היה בית המשפט התערב באופן קטן בהלכת פנחסי, אז עם יצחק רבין, ועשה איזשהו שינוי קטן. הגיעה הכנסת וניסתה לעשות שם תיקון בחוק עוד בתחילת שנות ה-2000, נדמה לי, וגם את זה בג"ץ הגיע ואמר, אנחנו לא מקבלים. עכשיו עשו הרי לפני מינוי של דרעי, עשו גם עוד איזשהו תיקון קטן כדי להבהיר שעל תנאי זה לא נחשב קלון, וגם את זה, זאת אומרת, העניין הוא שבג"ץ בסוף מגביה את הרף, והמחוקים בתגובה מגביהים את הרף למעלה, האם לא נחצה פה איזשהו גבול? קשה לדעת, אבל יש פה שני צדדים שמשחקים איזשהו משיכות חבל, וזה איזשהו מתח מסוים. יש את העניין האתי, מדובר בשר שאמור היה להיות שר, שהוא הורשע פעמיים על דברים מאוד דומים. הורשע פעמיים, והתחייב לא לבוא ולדרוש שום. איך אפשר לתת לו להיות שוב פעם אחראי על קופה ציבורית? קודם כל, יש לו 400 אלף יחושבים שהוא כן יכול להיות. בסדר, אבל יש גם הרבה מאוד אנשים שחושבים שאתה יודע, כל מיני חוקים בסיסיים, הרבה מאוד חוקים בסיסיים, אנשים חושבים שזה בסדר לעבור עליהם, ובסופו של בית המשפט מכריע שזה לא. אבל זה כבר השאלה המוסרית. זאת אומרת, יש פה איזושהי, אמרתי, יש פה נקודה של השאלה מי בעצם, כמו שאמרת, מי מחליט מי ימנה. האם בית המשפט נמצא בסיפור הזה או ראש הממשלה? וכאן יש שם איזשהו מתח שבאמת כאילו הוא הולך ומתגבר, כי בית המשפט הולך ומגדיל את ההתערבות שלו, ולכן הולכים ומגביעים את הרף של ה... אוקיי. טוב, אנחנו נודה לשניכם. תודה רבה על הדברים האלה. ואנחנו רוצים לעבור לאיתי שיקמן, הסיפור של הילד הטרנסג'נדר בגבעת שמואל, עם קצת פרטים. אנחנו איתך, איתי, בבקשה. כן, חברים, אנחנו מדברים על סיפור שמלווה אותנו, ומדברים עליו גם אצלנו ובשאר כלי התקשורת כבר תקופה. נזכיר, לפני משהו כמו חצי שנה, שנה, הורים בבית ספר בגבעת שמואל מגלים שהתלמיד שלומד יחד עם הילדים שלהם הוא ילד טרנסג'נדר. ההורים הללו, לפחות חלקם, לא מקבלים את זה. מתחילה שערה די גדולה, כאשר לפני כמה חודשים ההורים, חלק מההורים, צריך לומר את זה, מוציאים את הילדים שלהם לסוג של כיתה פיראטית אל מחוץ לשטח בית הספר בלימוד של רבנים, ולא מוכנים להחזיר את הילדים. במקביל הם גם עותרים לבית המשפט ומבקשים מבית המשפט שיורה על הוצאתו של הילד הטרנסג'נדר או העברתם של הילדים שלהם לבית הספר אחר. אז הנה כמה עדכונים ביממה האחרונה, סליחה, לפני יומיים. בית המשפט די מגלגל אותם מכל המדרגות ואומר להם אין בסיס לעתירה שלכם, כאשר משרד החינוך מקבל במקביל החלטה כן להוציא את הילד הטרנסג'נדר מבית הספר, לטענתו, לטובתו האישית ובהסכמת אמו. אני יכול לספר לכם שאמו לא מסכימה. משפחתו של הילד עותרת לבית המשפט המחוזי בתל אביב, ודיון צפוי בעניין הזה בקרוב. ומי שפונה בעניין הזה על החלטת משרד החינוך בכנסת לשר החינוך, הוא חבר כנסת יוראי להב הרצנו מיש עתיד, שמבקש מהשר להבין איך אתה מקבל החלטה להוציא ילד שכל חטאו לכאורה הוא שהוא ילד טרנסג'נדר. אגב, הוצאה של הילד בניגוד לחוק, כי מדובר באפליה אסורה, כאשר החוק קובע באופן מפורש שאסור להפלות ילד במוסד חינוכי גם על בסיס זהות מגדרית. בואו נראה את הקטע ממליאת הכנסת. בגיל 8, בין כיתה ב' לג', מבית הספר במהלך שנת הלימודים, בניגוד לרצון הוריו, לנתק אותו מהסביבה החברתית שלו, רק כי הוא טרנסג'נדר, איך זה לטובתו? איך זה משרת את מה שאתה הגדר כצורך להבחין שוויון או לגלות שוויון כלפי כל התלמידים במדינת ישראל? תודה על השאלה. איך הוא אמור להרגיש? ואיזה מסר בתור שר החינוך זה שולח לכל התלמידים במדינת ישראל? אין בכוונתי, ואני לא מתכוון להתייחס ספציפית לנושא, מכיוון שהנושא חוסה תחת צינת הפרט, ואני לא הולך להתייחס לזה. אני רק אומר דבר אחד שאמרתי לך שוב. תהיה סמוך ובטוח, כולל זה שגם אני בחנתי את זה, שהחלטת משרד החינוך התקבלה אך ורק משיקולי טובת הילד. תודה.
ככה עונה השר קיש כשהוא טוען שבאמת טובת הילד. אז אני יכול לומר לכם שחבר הכנסת להב הרצנו מאוד לא מרוצה מהתגובה הזאת, והוא אומר שמדובר בהתחמקות שהיא בלתי מתקבלת על הדעת, שבסופו של דבר פוגעת בטובת הילד הזה. וצריך לומר עוד מילה, השר קיש מדבר היום במליאה גם בכלל על נושא של חינוך מיני וחינוך, והוא אומר לא רק על הנושא של הקהילה הגאה, אלא באופן כללי הוא אומר אני רוצה לשקול את הנושא של מתי נכון להכניס את החינוך המיני בבית הספר. ברור שבבני נוער וכולי צריכים לדבר על זה, אבל האם צריך לדבר על זה בגילי גן, בגילי בתי ספר? זו שאלה שאולי באמת חשוב לשאול. ועדיין השר קיש פה מעלה איזשהו נושא רגיש, כי בקהילה הגאה מאוד מאוד מקפידים לדבר על נושאים שהם לא בהכרח שהם לא בהכרח עניינים של נטייה מינית, אלא אבל של משפחות שונות, כן? כי אנחנו כולנו יודעים שיש משפחות שונות שכבר בגיל גן אנשים צריכים לדעת שלפעמים יש ילדים שיש להם אבא ואבא, או אמא ואמא, וזה משהו שהשר קיש אולי צריך לשים אליו לב. תודה איתי, אנחנו מאוד מודים לך על הדברים האלה, תודה. הפסקה קצרה. כן. מיד נמשיך. מה, את רוצה להגיע לזה צבא, נכון? כן. אז מה לעשות שהם צריכים לראות שאת מתפקדת כמו שצריך? Sign the fucking contract. No one will sign the contract. And I will come to you. תשבע לך שאם לא תענה לי, אני אוהב לך דרך הקרבית. East Side, סדרה חדשה. ב-19 בפברואר, בכאן 11, יישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. הלו. אתה יושב? טוב, התעלפתי. אין לי מה להגיד וזה לא קורה הרבה. אופה. אבל אולי יש עוד דעות. אבל לא ידעתי שאתה גם שחקן. ביצוע לא משהו בעיניי. סתם אומרים שאתה לא נחמד. אבירם כץ. קצת מלחיצה אותי הסיטואציה הזאת. אבירם כץ, ראשון ושלישי, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. לוקחים את הטלפון לעשרה ימים. פתאום נהיה ביחד ונדבר ו... לאמא היה הכי קשה, היא לא רגילה להיות בבית. משהו הציף אותי, הבנה שאת לא לבד. אנחנו ביחד, אנחנו פה. מתחילים מאפס, ראשון שלישי אחרי אבירם כץ, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. אורי, כל פעם שיש פיגועים, אתה שומע את הילדים מתחילים לדבר על זה, והיה לנו גם רצף של כמה אירועים. נכון, היה ליל שבת, ואז בשבת היו שוב פעם שני ניסיונות, ואני רואה אפילו אצלי בבית שהילדים מדברים על זה, וזה משהו שמאוד מלחיץ. זה נכון בוודאי בימים כאלה, זה נכון גם בכל יום. זאת אומרת, השאלה איך מתנהגים ילדים כשהתקופה כל כך לחוצה ולא פשוטה לחלוטין. באיזשהו מקום זה המציאות הישראלית שלנו. בוודאי לילדים, כן. טוב, אז אנחנו רוצים להגיד שלום לטליה לבנון, שלום לך. שלום טליה. את מנכ"לית הקואליציה הישראלית לטראומה, נכון? זה השם? שזה מה? זה השם שזה עמותה שעוסקת באחות לחירום ובמענה לחירום בארץ ובעולם. לא ידעתי שיש עמותה כזאת, טוב שיש. טוב שאתה לא יודע. בעצם מה עושה מה העמותה? אנחנו עוזרים לרשויות ולצוותים להתארגן לחירום. בארץ בדרך כלל עד הקורונה זה היה בעיקר על רקע ביטחוני, אבל לא רק. קורונה שינתה את חיינו. כן, הוסיפה משימות. ובעולם אנחנו נותנים מענה אחרי אירועי משבר, בין אם זה אסונות טבע או ירי. לצערי, יש מומחיות גדולה מאוד בארץ. כן, נכון. במענה ממוקד טראומה, ואנחנו... אז מה באמת עושים? סיטואציה כזאת, ילדים נלחצים, גם מבוגרים נלחצים. מה ניתן לעשות, להגיד? ניתן לעשות הרבה. רצוי לעשות את זה לפני האירוע, כי חוסן זה כמו שריר, וכש...
קורה אירוע וכולם רצים, אז הרבה יותר קשה להיות מוכנים לזה ולתת מענה. אתם שאלתם מה עושים הילדים, אני חושבת שחשוב מאוד לשאול גם מה עושים ההורים, ומה עושים הצוותים, ומה עושה המערכת כולה, כי ילד הוא חלק מכפר גדול, והאופן שבו האחרים מגיבים קובע מאוד את האופן שבו הילד יגיב, אם מסביבו הוא מרגיש פחד וחרדה ולחץ גדול, אז בדרך כלל הוא יגיב ככה, ואם הוא ירגיש יותר נוח בסביבה שלו, אז הוא יוכל להגיב. לפני שאנחנו מגיבים, אנחנו צריכים לחשוב ולהבין שגם הילדים בסביבה, ולא, ולוקחים חלק או שומעים את מה שאנחנו עושים. נכון, וגם חשוב מאוד להגיד ולהבין שפחד הוא טבעי, ומותר לאפשר אותו, ולא צריך לנסות להתעלם ממנו ולעבוד על הילדים כאילו לא קרה שום דבר. מותר לנו לחשוש ולפחד, ומותר לילדים שלנו לבטא את זה, ויחד עם זה אנחנו צריכים להעביר מסר של כוחות ושל חוסן. כן, אבל באיזשהו מקום קל להגיד את הדברים, וביום-יום, את יודעת, אם מישהו מפחד לעלות על האוטובוס, אז אתה אומר לו, הכל טוב והכל בסדר, אבל כשיש את האירועים ויש אירוע רודף אירוע, אז גם אתה באופן טבעי נבהל ואומר, וואי, שמעת על זה, שמעת על זה, זה משהו שמדברים עליו בני הבית, הילדים הם חלק מהמערכת הזאת, את לא רוצה להסתיר את המציאות מהם, גם אם את רוצה, את לא כל כך יכולה, כי זה שם. אז אנחנו עושים בחירות כל הזמן, אם לעלות על האוטובוס, ומתי לעלות על האוטובוס, ואם מותר לי להגיד שאני חוששת לעלות על האוטובוס, ולפעמים זה גם הכל עניין של מינון, כמה זה קרוב לאירוע. כקורא אירוע אנחנו פוחדים מהמון דברים, שאחר כך זה שוכח, ואנחנו חוזרים להתנהג כמו שהתנהגנו קודם. אז יש הרבה דברים שמתאימים, מותאמי זמן ומצב אחרי אירועים. באופן עקרוני מעבירים לילדים שוב את המסר שהם יש להם כוחות, שאנחנו איתם, שהם לא לבד, ושמותר לדבר על הדברים שלפעמים מוצאים פתרונות. כן, צריך להוסיף לזה כמובן את רצף השידורים החיים שהילדים נחשפים אליהם, שזה בפני עצמו סוג של הלחצה. זה לא רק שהמצב נמצא בחוץ, הוא גם נמצא בית אצלך. אני כל כך הרבה שנים בתחום, אני יכולה לומר שאני חושבת שמה שמייחד הרבה מאוד אנשים בישראל זה שאנחנו יודעים שאנחנו מחזיקים שבירות וגם חוסן. בהרבה מקומות בעולם שאנחנו עובדים, אנשים כל כך מופתעים כשקורה אירוע ונפגשים בפגיעות שלהם. אצלנו הרבה מאוד אנשים, גם מגיל מאוד צעיר, יודעים שקורים דברים ובכל זאת הם יכולים להתמודד. מערכת החינוך זה גם גורם שאתם עובדים איתו, איך להתנהל, איך להגיב לילדים? מערכת החינוך היא מערכת שעוסקת בזה ימים רבים, והמטרה היא באמת לחזק את הכלים להתמודדות של הילדים. אנחנו יותר עוסקים... גם המורים הרבה פעמים מיסטריים, או מאוד מבועלים. נכון, וגם המורים מקבלים הכשרה איך לדאוג לעצמם, כי הנושא הזה של שימור עצמי ואיך אני מזהה אצל עצמי רגשות של פחד, גם אחיות בבתי חולים, גם נהגי אוטובוס, זאת אומרת, סך הכל יש מעגלי פגיעה מאוד מאוד גדולים. והרעיון הוא להכשיר את האנשים שיזהו בעצמם מה קשה להם ואיך הם יכולים לעזור לעצמם. זאת אומרת, זו עבודה יומיומית. לא רק רב-יומית. רב-יומית, רב-שנתית, כן. טליה לבנון, תודה רבה. תודה לכם, יום טוב. תודה רבה. כן, עכשיו נגיד שלום לאבי אוזן, שנמצא באולפן שלנו בחיפה. שלום, שלום, אבי. ונגיד, היום זה יום, מחר, זה היום העולמי לשמירה על עדתי גידול טבעיים מימיים, נכון? זאת ההגדרה הנכונה. באמת. מה זה? על מה אנחנו מדברים פה? מה זה בתי גידול טבעיים מימיים? בתי גידול מימיים הם למעשה בתי גידול שהמים, המים המתוקים, המים המליחים, הם המרכיב העיקרי שמאפיין אותם. אנחנו מדברים על נחלים, על ביצות, על מעיינות, על בריכות חורף, על מלחות אפילו. ואלה הם למעשה בתי גידול המימיים. שעליהם אנחנו שומרים, ואותם אנחנו רוצים לשקם. עכשיו, באיזה אופן שומרים עליהם? עושים את זה בצורה מלאכותית? מגנים על האזורים האלה? הופכים אותם למעין שמורות טבע קטנות? איך זה עובד? אז בוודאי. קודם כל, יש את השמירה, דרך המלך זה שמירה סטטוטורית על בית הגידול, אם זה באמצעות שמורת טבע או גן לאומי. אבל אנחנו פועלים גם מחוץ לשמורות ולגנים, כדי לשמור על הנחלים, לתת להם מרחב, לתת להם שטח, לשמור שהם לא יזוהמו. לשחרר להם מים. אנחנו פועלים לכל רוחב הארץ, מהצפון ועד הדרום. מה היתרון של בית גידול כזה? מה הוא נותן? מה הוא מוסיף לטבע? איך הוא מחזק את הטבע? בוא נתחיל מזה שהוא חלק מהטבע. והטבע הוא פסיפס. ואם חלק ממנו נפגע, אז הפסיפס הוא לא שלם. בתי הגידול המימיים, למעשה, בהרבה פעמים יש להם שירותי מערכת רבים שהם נותנים לאדם. מבחינת אצלנו בארץ בעיקר הנושא של הנופש בחק הטבע, הנוף במקומות מסוימים, בתי הגידול המימיים הם הבסיס לכל הכלכלה המקומית, למחיה. בעבר אנחנו עדיין מסתמכים על בתי הגידול המימיים
כחלק מהספקת המים שלנו לחקלאות, נגיד כל מקורות הירדן, הנחלים שזורמים, חלק מהמים שזורמים בהם הם למעשה נתפסים לחקלאות, ואם האיכות שלהם תידרדר או תיפגע, אז גם השימוש הזה ייפגע. בוא נדבר רגע על בריכות חורף, שזה משהו שקיים עכשיו. מה האיכות של בריכות חורף ואיך שומרים עליהם גם אחר כך? עד עכשיו, עד ממש, עד לפני כמה ימים, רוב בריכות החורף כמעט ולא התמלאו. המערכת החורפית, זאת שאנחנו נמצאים בעיצומה, שינתה את המצב הזה. בריכות חורף למעשה זה בית גידול מאוד מיוחד וייחודי לאזור שלנו, אזור הים תיכוני, שבו זה בית גידול, בריכה שמתמלאת בחורף, אבל היא חייבת להתייבש בקיץ. וכשהיא מתייבשת בקיץ, היצורים שמאכלסים אותה, יש להם את המנגנון המאוד מיוחד הזה, של להטיל ביצי קיימה, קוראים לזה. זה ביצים שיודעים לשרוד גם את היובש. ואז השלולית יכולה להיות יבשה במשך כל הקיץ, ובגשם הראשון שהיא מתמלה, המים למעשה ממיסים את מעטי ההגנה של ביצי הקיימה, וממש תוך כמה שעות אפשר לראות את בריכת החורף מלאה חיים. איזה חיות יש שם חוץ מראשנים, צפרדעים, קרפדות? אז יש שם בעיקר בריכות החורף, מה שמאפיין אותם זה סוג של סרטנים קטנים שהם ייחודיים. זה סרטנים כמו זמרגל או טריסן או שט רגל. זה סרטנים קטנים, חלקם קצת יותר גדולים, גודל של סנטימטר, אולי קצת יותר. אבל כמו שאמרתי, הייחודיות שלהם זה שהם, מחזור החיים שלהם הוא כולל התייבשות, ובגלל זה הסרטנים האלה שהם לא זזים כל כך מהר, הם עדיין יכולים לשרוד בבריכת החורף, כי בגלל שאין בה דגים, כי אין אצלנו דגים שיודעים לשרוד עונת יובש. ולכן גם כשהשלולית החורף היא נראית כאילו כמו מרק כזה שופע של אוכל, אז אין טרופי על כמו דגים שיכולים לטרוף אותם, וככה בית הגידול המיוחד הזה נשמר. יפה. אז תודה רבה, יום העולמי, לשמירה על בתי גידול מימיים. בבקשה. תודה רבה לך, תודה. מימיים, כן, מימיים, תודה רבה רבה. טוב, הנה הנושא האחרון שנעסוק בו, והוא מפעל יפה, כן, לתת פרס מיוחד למי שעומד מאחורי המצלמה, לא לכוכבים ולא לשחקנים, ועל זה אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם צחי נוי ושיש קורן, שלום שלום לכם. שלום לכם. חן חן. חן חן. צחי, אתה בסדר? כן, להיות בירושלים זה כבר... נכון. זה כבר משהו. נכון, נכון. מה שלומך, צחי? עובד, הכל בסדר? ברוך השם, אני כל הזמן עובד. תודה לאל, זה לא עץ. אפשר לדפוק. אפשר לדפוק. נוקון פלסטיק. הרבה שנים באסקימו לימון, אה? כן, הראשון בשנת 77. שבע עשינו את זה. אתה שאלת מתי עשיתם את זה, הוא אומר, הוא מתכוון מתי עשיתם, אתה מתכוון מתי זה יצא. עבר 45 שנה מהסרט הראשון. אגב, שיש קולר עבד אז אצל מנחם גולן ויורם גלובוס ביחץ. כן. והוא המציא את השם אסקימו לימון. טוב, בוא נעבור לסיבה שהתכנסנו, כן? כן. פרס, שאתה היזם שלו, נכון? פרס שיש קולר למצוינות בקולנוע ובטלוויזיה. לאנשים שמאחורי המצלמה. בפירוש. כן. שזה משהו שבדרך כלל לא מתייחסים אליו בפרסים, נכון? אז זה בכוונה לקחת את זה למקום של אותם אנשים שבעצם עובדים מאוד קשה על הדברים, אבל אנחנו לא מכירים אותם. ודאי. הם קמים ב-4 בבוקר ועובדים כל היום עד הערב, ובלעדם... במאי לא יכול להגשים את חזונו הקולנועי. זה פעם ראשונה שהפרס הזה מוענק? בהחלט. והמשמעות הכספית שלו זה 10,000 שקל לזוכה? כן. והטקס יהיה ביום שישי הקרוב, נכון? שישי הקרוב בסינמטק בתל אביב. בסינמטק בתל אביב. איזה תפקידים במילה או שתיים שמקבלים את הפרס? צלם. כן. עורך. עוזרת במאי. יפה. ראשונה. מקליט, סאונד. הנה, אנחנו רואים את ההזמנה לטקס עכשיו על המסך כאמור ביום שישי. נכון? בהחלט. טוב, בוא נדבר קצת על קולנוע, נו צחי. בוא נדבר קצת על קולנוע. אמרת אסקימו לימון, יש לנו איזו תמונה שאני רוצה שתראו, עוד מעט נראה אותה בשחור לבן. נוכל לראות אותה אולי על המסך. ננסה ככה לזהות שם את... הימים הטובים ההם. הנה, בוא ננסה לזהות אותך. אני רואה אותך יושב הראשון מימין. מה הסיטואציה? מה הסיטואציה פה? כן, זה אני. הראשון מימין. זה יפתח. כן. יהודה סתיו.
כן, באחור אני רואה את ענת עצמון, נכון? ענת עצמון, נכון. שיש קולר מצד שמאל. הראשון משמאל, שיש זה אתה, נכון? משמאל. עם השפם. עם השפם. גם אתה הורדת את השפם, אה? נכון. Welcome to the club, כמו שנראה. כן, גם אתה הורדת. נכון. בועז דוידזון הבמאי. נכון, השני על יד שיש. על יד שיש זה בועז דוידזון. נכון. הגבר זה יורם גלובוס. כן, כן, כן. בן דודו של מנחם גולן. נכון. להיט אדיר היה הסרט הזה. אפילו מצד ימין זה זכרונו לברכה, גימל איתור. נכון, העיתונאי. נכון, הקולנוע, איך זה נקרא הדבר הזה? עולם הקולנוע. עולם הקולנוע. נכון, נכון, גימל איתור, נכון. צחי, ספר לנו את הסיפור שסיפרת לפני שהתחלנו פה את השיחה. על זה שנסעתם וחלקתם יחד בחדר, מה בדיוק היה שם? מה שקרה, אחרי הצילומים של אסקימו לימון, ואני כמובן גם קיבלתי את התפקיד ללא אודישן, כי זה היה אחרי הסרט הגן, שעשיתי פה בירושלים. שייקי אופיר. שייקי אופיר. ואתה יודע מי עוד? מלאני גריפית. מלאני גריפית, בת 17. כן. ואני הייתי כל יום בצילומים, בגלל שהיא... היא הייתה יותר בלי בגדים מאשר עם בגדים. אז אמרתי, א', לראות את שייקה מול המצלמה, זה בית ספר לקולנוע. שם למדתי באמת קולנוע. כן. מה זה נקרא לשחק מול מצלמה. ולראות את מלאני, היפהפייה... היא הפכה להיות סטארית חבל על, על, על הזמן, כן, צריך כן. לומר. אז אתה מגיע לאסקימו לימון? אז אני מגיע לאסקימו לימון, בלי אודישן... בניגוד לשכר שרודיקה סוכנת נותנת לי, או מציעה ליורם ומנחם, עקפתי אותה, נוסעתי לאלנבי 32, נכנסתי, אמרתי, מי זה יורם, מי זה מנחם? כי בפרמיירה של הגן הם ראו אותי והחליטו ללהק אותי לתפקיד של יודלה. וחתבתי על חוזה. חתבתי על חוזה בלי לדעת מה זה בכלל. כן. זה לא היה הסרט הראשון שלך, אתה אומר, הגן היה הראשון? הגן... בגן היית אחד הפרחחים שם, בגן? נכון, אחד משלושת הפרחחים על אופנוע, על טוס. אבל זו הפריצה שלך, אסקימו לימון. אסקימו, כן, תשמעי, אסקימו זה... אבל אני מוכרח להגיד שבאמת, המזל הגדול שלי, שכבר מהגן, העבודה שלי עם צלם, מול מצלמה, סאונד וכל זה, שיש. ואחר כך, במהלך הסרטים הבאים, עבדתי עם אדם גרינברג שצילם את הסרט, את אסקימו הראשון. ופשוט למדתי מה זה, ולייבמן, שהיה תאורן, למדתי איך... תגיד, איזה דיבור לעשות? עוד איזה גרסה של אסקימו? לא, לא תהיה שום גרסה נוספת. למה זה? תשעה המשכים. נכון, לא, נכון. לא יהיה לזה, לא יהיה לזה המשך. לא, כי יש כזה עניין בהוליווד עכשיו, לקחת כוכבים צעירים ולשחק איתם. לא, יכול להיות שאנחנו יכולים להיות שלישייה כזאת בבית אבות. אתה יודע, ולדבר אולי על... אני מצטרף. על ילדים, על הילדים שלהם, כי גם לי יש ילדים ויש לי נכדות. בוא נדבר על הנכדים קצת. כן, נדבר על הנכדים. שיש, תגיד, למה היה לך חשוב בעצם לייסד את הפרס הזה, של מי שנמצא מאחורי המצלמה ופחות מכירים אותם? אני כבר לא בגיל 30, ואני יודע שבתחרירים אין כיסים. אז החלטתי לצ'פר את אותם מקצוענים שמאחורי המצלמה, והקמתי נאמני, קבוצת נאמני הפרס, והנסיעה של הנאמנים היא גילה מגור. יפה. הנה, אנחנו רואים אותך בכל מיני תמונות, אני רואה שם, זה אתה, נכון? שם בתמונות עכשיו. כן. הנה, נכון? אני מאוד אוהב קולנוע. כן. טוב, אז תודה רבה לשניכם שבאתם. תודה רבה לשניכם. תודה רבה, תודה שהערכתם אותנו. על הכיפק. ושתמשיכו. יהיה בסדר, נתראה. נתראה. כן, הכותרת של השעה האחרונה, המדינה מבקשת בפעם התשיעית דחייה בעניין תשובתה, על עניין שחן אל אחווה. זה כשהממשלה ימין על מלא מלא. טוב, אנחנו סיימנו, אנחנו יודעים שהכל נמצא בקאנבוקס וביישומון ובעמוד יוטיוב של קאן. ועכשיו אנחנו אומרים לך שלום, ליאל קייזר, אהלן ליאל. שלום אורי, שלום שרון. שלום, שלום. האורח האחרון שלכם אמר, תמשיכו, יהיה בסדר. אני קניתי את ההצעה הזאת. יהיה בסדר, תמיד יהיה בסדר, נכון? אנחנו תמיד אופטימיים. תודה לכם.